נמצאים פה בחלקת השדה ובבית שבונה המחבל הארור שרצח את החייל גיא פרידמן ב-1992, תשנ"ב, בבית לחם, השתחרר עסקת שליט, ועכשיו הוא מרשה לעצמו להתנחל פה ולבנות פה בית בסמוך ליישוב החדש גבעת החיש. והמנהל האזרחי, משום מה יש לו פוקוס על גבעת חיש, יותר ממה שיש לו פוקוס על הבית הזה. אז אני מזכירה לכולנו שבהסכמים הקואליציוניים של הממשלה הזו, שאמורה להיות 10 מעלות ימינה, כתוב שצריכה להיות מערכה שטחי C, שתשמר את האינטרסים של מדינת ישראל בשטח הזה. אני חושבת שהאינטרס מספר אחד של מדינת ישראל זה שמחבל רוצח לא יבנה פה בית ולא ייתה פה חקלאות. שמענו את הדברים על המקום הזה, שבעצם יושב מחבל, שוחרר בעסקת שליט, רצח חייל, נקים ממש סמוך ליישוב, אחוזה מדהימה, ועברנו פה בדרך הרבה מאוד שדות, זו נקודה שאורית הסבה את תשומת הלב שלי, עברנו הרבה מאוד שדות שנראים בסדר, לא מאוד מאוד מושקעים. פה רואים, אולי תצלם שנייה מסביב שיראו את הגדר המושקעת עם הכסף, אנחנו רואים פה את הסיוע גם של האיחוד האירופי על השלט פה וגם של Watershed Foundation של אימקה שמשקיעים פה. והמשפט לדעתי הכי ציני, שיש פה אנשים שעוזרים, נותנים למי שמשמר את התקווה בחיים. Keep hope alive. אנשים פה משמרים את התקווה בחיים, רצחו חייל, השתחררו, מקבלים כסף כל חודש על העבודה שהם עשו לרצוח חייל, וארגונים זרים גם באיחוד האירופי וגם בארצות הברית מממנים אותם ועוזרים להם לשמור את התקווה בחיים. אנחנו מצפים שממשלת ישראל תשמור את התקווה בחיים, תשמור את התקווה של עם ישראל בגוש עציון, של המתיישבים הנהדרים בגבעת החיש בחיים, ותעיף מפה ותמחק מעל האדמה כל זכר למחבל הרוצח הזה.